שליטה, הרב? כן, תודה רבה. השיעור היום יהיה לעילוי נשמת מורי ורבי, גאון ישראל ותפארתו, רבנו יעקב ניסן רוזנטל, עליו השלום, שנסתלק לעולמו ביום ל"ג בעומר, והקבורה הייתה למחרת, כמו השנה היה מוצאי שבת, ביום ראשון, שהוא יום ההילולה של הנודע ביהודה, אז הייתה זכותו תגן עליכם ועלינו על כל ישראל, ויבקש עלינו רחמים, אמן, יהיה רצון. אנחנו בעמוד ממזיין, אות כ"א, בשערי תשובה, שער שני, אות כ"א. אומר רבנו יונה עליו השלום, ומי שחננו השם יתברך דעה, ישיב אל ליבו כי השם יתברך שלחו בעולם הזה, לשמור משמרתו ותורתו וחוקותיו ומצוותיו. אומר מי שהשם חנן אותו בדעה, אגב אומר מי שהשם חנן אותו, לא רבינו ינל בספר הזה מדבר קצת חרוזים, קצת דברי מליצה, אבל הכל אחד מגדולי הראשונים, זה לא... למה אמר מי שחנן או דעה? לא אמר מי שנתן לו השם דעה או דבר דומה. ומי שיש לו דעה, לא סתם אמר מי שחננו, כבר הסברנו פעם שבכל התפילה או את הברכות 18 מתחילים ככה. שלוש ראשונות זה שבח של המקום. אחרי אתה קדוש מתחילים אתה חונן. אחר כך אומרים השיבנו אבינו לטוב. ישר. השיבנו אבינו לטוב. לא אומרים אתה בראת תשובה, או אתה פתחת יד בתשובה, ועל כן השיבנו, לא. השיבנו אבינו. ראינה בעוניינו, רפאנו, ברכנו, ברך עלינו. הכל ישר. אבל בחונן, לא אומרים ישר, חוננו מאיתך, או תן לנו חוכמה, בינה ודעת. אלא מה אומרים? אומרים, רבי יעקב, יש פה מקום. ברוך הבא. מה אומרים? אומרים, אתה חונן לאדם דעת, ומלמד לאנוש בינה, אחר כך אומרים, וחוננו מאיתך חוכמה בינה. למה מתחילים? היה לו לומר רגיל, חוננו מאיתך חוכמה בינה, אותן לנו חוכמה בינה ודעת, וחכמנו בחוכמתך. דברים חז"ל יודעים, אין כמותם בסוד ללשון הקודש, אלא הסברתי בסייעתא דשמיא, תודה רבה, זכיר המצווה. הסברתי את זה שיש הבדל בין חוכמה לבין שאר הדברים. כשאנחנו אומרים רפאנו, הרפואה למי השם בר הרפואה? בשביל בני אדם. למי יש חולאים? בני אדם. השם מקדים רפואה למכה, ברא רפואה. שאם אדם יחלה, יישא עיניו אל השם ויתפלל. וגם אמרה תורה ורפא ירפא, ילך לרופא. השם ברא רפואה לבני אדם, אז אומרים רפאנו. סליחה, למי השם ברא סליחה? לבני אדם, שהם חוטאים, אז אנחנו אומרים סלח לנו, בראת סליחה, סלח. גאולה ראינה בעוניינו ועלינו. גם פרנסה. ברכנו וברך עלינו. השם למי ברא פרנסה? של בני אדם. הכל זה הדברים האלה, כל הברכות האלה אמצעיות שייכים לבני אדם. השם ברא בשביל בני אדם. אז הוא כבר קבע אותם, רק צריך אדם להתפלל שהשם ייתן לו אותם.
החוכמה לא כך. החוכמה היא נבראה, היא של הקדוש ברוך הוא. החוכמה היא שלו, ורק שלו, ואין לאף אחד כלום. רק הוא חונן לנו, מה זה חונן? זאת אומרת, הוא חנינה, נותן משלו. למשל, כשאומרים אדם מקבל חנינה, גזרו עליו איזה גזרה בבית משפט, והנשיא או המלך של אותה מדינה נותן לו חנינה. היה לנו פעם מקרה שיהודי אחד גזרו עליו פסק דין מוות בתאילנד, והשתבח שמו, באו ההורים שלו, האמא שלו והאחים, וכתבנו לכל העולם, כל מיני, גם למלך עצמו, שמע. וחננו אותו שביטלו לו את זה ונתנו לו מאסר עולם. אבל זה יש הבדל, הוא כבר היה עם בגדי המוצאים. זה חנינה, זאת אומרת, זה לא מן הדין. מן הדין, הפסק שלהם, הם קוראים לזה דין. אבל זה שהמלך נותן, זה חנינה, מתנה. החוכמה היא השם לא ברא בשביל בני אדם, השם ברא לעצמו. והראיה, כשרואים חכם גדול, מופלג, מה ברכים? ברוך שחלק מחוכמתו, מה זה שחלק? החוכמה היא שלו, רק הוא חלק. כמו אדם, יש לו איזה עוגה, שלו, שאימו עשתה לו, והוא רואה חבר שלו, בוא, אני אתן לך קצת מהעוגה, חולק את העוגה ונותן לו חלק, ונותן לעוד אחד, שחלק מחוכמתו לבשר ודם. שזה אומרים, אתה חונן לאדם דעת, ומלמד לאנוש בינה. אז פה החכם, רבנו יונה, שהוא אומר, ומי שחננו, השם יתברך, זה החננו, כי זה לא שייך לנו, זה חנינה מאת השם יתברך. כשמתברכים את זה, צריך לכוון, טוב, וחוננו לא מגיע לנו, זה לא שייך לנו. רק אתה נותן לנו משלך, אז בבקשה, וחוננו מאיתך. קודם כל מקדימים, אתה חונן, אנחנו יודעים, אבל חוננו מאיתך. ואז אמרתי בזמנו שראיתי בספר של מורי ורבי רב של אגף אייבל שטיינברג, עליו השלום שהיה יד ימינו של החזון איש, שמספר שהמשפחה, כשהחזון איש עוד היה ילד קטן, הזקנים של המשפחה, אמרו שידעו שהוא יהיה גאון כזה מיוחד. אז שאלו, מאיפה ידעתם? אמר, הוא תמיד היה מתפלל, כשמגיע וחוננו מאיתך, היה מכוון בה בוכה, הבינו שזה יגיע. כנראה הוא קלט את החוננו מאיתך, חנינה. אז השם חנן אותו. אז אני חוזר על עוד כבלב, ומי שחננו, השם יתברך דעה. ישיב אל ליבו, כי זה אל ליבו, כי השם יתברך שלחו בעולם הזה לשמור משמרתו ותורתו וחוקותו ומשפטו. יש לנו שליחות. מי שיש לו דעה, מי שאין לו דעה הוא לא מבין את זה. מי שאין לו דעה, אז כמו כל ה... יש מדענים גדולים וחוקרים עצומים. שעשו ספרים, ועליהם מתהלך שמות מפורסמים בעולם, שכל העולם הולך כביכול לפי ההנחות שהם קבעו. אבל אין להם דעה, כי השם לא חנן אותם. זו דעה שהם חושבים שיש להם. אז מה הם אומרים? איך העולם נברא, היה איזו התפוצצות של איזה ממן, ומזה, ואיך החיים? חיים. ואז מתי זה התחיל? אמר, זה התחיל לפני 40 מיליארד שנה, וזה מיליארד שנה, והם בהבל פיהם קובעים, חלקים מיליארדים, אפילו מיליארד דולר לא יכולים לחלק, אבל מיליארד שנים נותנים זה וזה. כאשר יישא המזג, כמו המזג של אותו חופני ופינן, מכניס את המזג, מה שאונו, דברים בטלים, אלא מה? הם מוצאים דברים, יש דברים שלפי המדע קוראים דברים, משל עץ שהוא מתיישן, יש לו איזה סימנים.
גם בשיניים של החיות יכול להיות, אבל הם לא מביאים, כתבתי על זה בספר על התורה בברכת אליהו על פרשת נוח. אמרתי, למשל דבר כמו המבול, דבר שיכול לקרות באלף שנה או במיליון שנה, יכול להיות המבול הוא היה כזה, שעשה, הפך את כל העולם. המבול הזה יכול להיות שעשה עבודה כאילו עברו מיליונים של שנים. אז הם יכולים לדעת מאיפה הוא בא, יכולים לדעת מה עבר עליו. והיו כל מיני רעידות אדמה, והיו כל מיני הרגעש, והיו כל מיני דברים שמשנים, הם מחליטים. אנחנו יש לנו ברוך השם, חוכמה שהשם נותן, על פי התורה הקדושה. יש לנו שנים, יש לנו מספר השנים, יש לנו מתי השם ברא את העולם, כי פשוטו מה שהם חפשים. אומרים, אז זה בראשית ברא אלוקים, הם רוצים. הם רוצים להיכנס למעשה בראשית. מעשה עגלה לא יודעים, רוצים מעשה מרכבה. מרכבה של... עגלה של תינוקים לא יודעים, מעשה מרכבה. אנחנו ברוך השם, אנחנו יודעים שלא יודעים. אלא מה יודעים? מה שחזל מסור לנו, מה שאבותינו מסור, מאב לבן. ואנחנו לא מהרהרים, ולא מעלים שום ספקות, ולא יעזור אם יבואו כל המדענים שבעולם ויגידו, ברור, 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 אנחנו אומרים להם חלמה טובה, חזיתה חלמה טובה, אולי לא חלמה טובה, אולי חלמה, לא יודע. אבל לא מעבר לזה. לא, לך לא יגע, זה לא משפיע עלינו כלל. מה שהתורה אמרה, התורה אמרה, אסור דבר כזה, יעלו שמיים, ירדו תהומות. לא השתנה. התורה אמרה, זה מותר, מותר. התורה אמרה, זאת הבהמה שתאכל, התורה אמרה, איך לחיות, איך לבנות משפחה. ומי שמשנה את דרכו, אוי לו ואוי לנפשו, הורס את עצמו, הורס את משפחתו. וכן על זה הדרך. אנחנו ברוך השם, יש לנו קו, יש לנו דרך, לא מחפשים, וגם כשיש צרות, וגם כשלא מבינים, אנחנו סומכים על השם יתברך, ולא מתייאשים גם כן, בוטחים בשם, ואומרים חנון ורחום, כי לך איננו נשואות, כי איני עבדים, אנחנו הולכים להלוויות של החיילים, הלב נשבר ונקרע לגזרים, לראות איך ילדים, איך הורים, איך אחים, איזה צערים, והולכים לנחם. אבל, אחרי מיד הצער, אבל בוכים, אבל משים עינינו לשם. יא אליך עיניי נשאתי, רק אל השם יתברך. ובוטחים בו, ולא מתייאשים, ולא אכפת לנו מי השם, מי לא השם. זה כל דברים בטלים. זה השם יתברך, מוליך לפי המעשים שלנו. מי ומי ההולכים. מה שהולך ומוליך את העולם זה מי ומי. מי ומי אמרו ברמז, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. מי ומי. המעשים שלנו. יש עוונות כאלה שאפילו הגויים היו מתביישים בהם בכל הדורות. היו זמנים רבים שמי שעשה אותו עוון, החמצה כמו הזכרים וזה, היו הורגים אותו, הגויים היו הורגים. שזה יש שאלות הרבה בהלכה, אישה אחת אמרה על בעלה שהוא יש לו הולך עם זכר. אז אמרו ודאי, אם זה מי שקרה, ודאי חייב לגרש אותה, כי היא רוצה להרוג אותו, כי היו הורגים, אם היא באה דבר לפני השופטים שלהם הורגים. וכל אופן, אפילו כאלה שהם נגועים, אבל היו מסתירים ומתחבים במערות צורים ומחילות עפר. שלא. הגמרא אומרת, בואו ונחזיק טובה לגויים שלא כותבים כתובה לזכר. ואמונות פה מתפארים בזה ומכבדים. זה, אחר כך אנחנו מתפלאים למה באים, למה יש חרון אף בעולם. זה חרון אף, רחמנא ליצלן, באים למקדש מלך, ארמונו של המלך. עיר האלוקים, ופה, בכל ישראל זה עיר האלוקים. עיני השם אלוהיך בא, ופה עושים כאלה עבירות שמשמור. צריך להיזהר מזה, צריך להתלחם, צריך לקבל עלינו תשובה. ודאי שהשם
וניחם על הרע, ויסיר חרון אפו, הרף מאף, ועזוב חמה. אז אומר, אדם צריך לדעת שיש לו פה שליחות, לשמור התורה, ללמוד התורה, לעובדה, כמו שהשם עשה את אדם בגן עדן, לעובדה ולשומרה. כל העולם יש לעובדה, כל אחד באיזה תפקיד שיש לו, אבל צריך לעבוד, ללמוד התורה ולקיים המצוות ולהיזהר מן העבירות. ואין פה משחקים, זה דברים שלא יזוזו לעולם. עברו כבר אלפי שנים ורדפו ורצו לעקור את התורה, זה בדרך כזאת. לא הניחו דבר גדול וקטון שלא עשו, והתורה במקומה עומדת. ועם ישראל דבוק בתורה. ואלה שעזבו את התורה נעזבו ונשכחו מן העולם, רחמנא ליצלן. השם יחזירנו כולנו, שנהיה דבקים בתורתו והולכים בדרכו. ולא יפקח עיניו זולתי לעשות שליחות. יפקח עיניו ורוצה את זה ורוצה את זה, רק לעשות שליחותו, השליחות שהשם הטיל עליו. ולקץ הימים, אם עשה שליחותו באמונה, ישוב ובא ברינה, ובאו ציון ברינה. לקץ הימים, אז רואים מה בין עובד השם לאשר לו עבדו. ושמחת עולם הראשו, כעבד אשר שלחו המלך לעבר הים, שאין עיניו וליבו לזולתי אל דבר שליחותו עד שובו לדבר. אמר לו המלך, בוא הנה אתה, אחד העבדים, אני שולח אותך עכשיו למדינה רחוקה, תיקח עוניות, תיקח זה, ומה המטרה? ישמע איזה דבר, איזה צמח, תחפש בנערים וזה, עד שתמצא ותביא לי ממנו כי יש בו רפואה, למשל, או שליחות למלך של אותה מדינה. עכשיו זה פעם ראשונה יוצא למדינה רחוקה, מעניין אותו לראות דברים, מעניין אותו לטייל, הוא יכול להרשות לעצמו. הוא לא ינוע ולא יזוע, לא יזוז עד שישלים את השליחות של המלך. אוי לו אם יוודע שהוא הלך לעשות לו עסקים או לטייל טיולים. אז הקב"ה שלח אותנו לכאן לעולם הזה, ויש בו הרבה דברים מעניינים. ויש הרבה מה לראות, ויש הרבה מה להיענות. אבל כל זה, מלבד שזה הבל וריק שאין בו ממש, אלא יש לנו שליחות, אנחנו שלוחים, אנחנו לא ברשות עצמנו. אגרי דיומה נן, שכירי יום אנחנו. שכירי יום, אנחנו שכורים, חשוכות נתן. הפועלים קוראת לנו המשנה, פועלים עצים, זה אנחנו. צריכים להיות פועלים זריזים. כעבד אשר שלחו המלך לעבר הים, שאין עיניו וליבו זולתי על דבר שליחותו, עד שובו אל אדוני. וכן אמר שלמה עליו השלום, להיות בשם מבטחיך, תמיד הביטחון שלך והמטרות שלך והייעוד שלך הוא לשם, לעשות רצונו, לעובדו, לדבקה בו כל הימים, להודיעך קושט או קושט, להודיעך קושט עם רעמת, להשיב אמרים אמת לשולחך, לדעת קושט דבר אמת. קושט זה אמת ואמת זה אמת, זאת אומרת, כמו שאומרים, האמת לאמיתה. למה? מה זה אמת לאמיתה? או מה זה קושט דבר אמת? כי גם כשאדם מחפש את האמת, הצרה יודע איך לצבוע את הדברים. מראה לו איזה דברים מבריקים, חושב נוצצים, חושב, אוה, זה זהב. רואה איזה זכוכית מלוטשת, אומר, זה יהלום. אבל כשיקח למומחה ויבדוק, אדוני, זה חתיכת זכוכית. זרוק את זה, זה לא שווה. וזה לא זהב, זה רק נחושת חלל שקצת שבשבו אותה והיא מבריקה, זה שווה. הצרע מראה לאדם דברים שהם יפים, שהם טובים, שהם מועילים.
ואדם מתלהב והולך אחריהם, ובסוף מה הוא רואה? הכל הבל וריק, שבר על שבר, אין בו ממש שום דבר. ואז הוא מצטעק, אחר יישובי ניחמתי ואספוך כף על ירך. אחר כך צריך מראש לדעת. לא מחכים עד שאדם יראה בעיניו. אם יחכה יעברו החיים שלו ויעברו זמנים ויקשל. ספק אם יוכל לחזור, אם יצליח. אלא מראש ומעיקר, לא יעשה דבר עד שיברר. לא יאכל דבר עד שמברר את כשרותו. לא ישתה דבר עד שיהיה לו ברור שהוא אפשר לשתות אותו. וכן בכל דבר, לא ידבר עד שיסנן את לשונו וינקה אותו מכל הדברים האסורים. אם אדם הולך כך, יכול מראש תעמוד לומר, הוא מחשב דרכיו, אשרה ואשר חוקו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. ומן הדברים שאדם חייב לזכור בעבורם יום המוות, אני בעוד קו בית. מן הדברים שאדם, לא, דילקתי. לא בסדר, בסדר. ומן הדברים שאדם חייב לזכור בעבורם יום המוות, כדי שלא יתבטל, ואל תרפן הידיו בעבודת השם יתברך. כדי שלא יתבטל מעבודתו. מה הוא מסביר פה? הוא אומר, למה אדם צריך לזכור יום המוות? לא בשביל להיות עצוב. בסדר, בסדר, לא צריך יותר מדי. אחר כך נכנס. למה אדם צריך לזכור יום המוות? לא בשביל להיות עצוב, לא בשביל להיות מדוכא. העצבות והדיכאון הם כל חטאת. צריך לעקור אותם, להילחם בהם, להרחיק אותם. זה רק דמיון, שב ותעתועים. להרחיק אותם לגמרי ולעשות שמחה ולייצר שמחה. אז למה מזכיר יום המוות? זה לא משמח. אומר לו, מזכיר יום המוות כדי להיות לו נמרצות. הוא יודע שעוד, הוא לא יודע מתי. הוא לא יספיק לעשות רצון השם, לא יספיק ללמוד תורה. לא יספיק לדעת מה שצריך, לא יספיק לעשות חסדים. יום המוות זה כוח מזרז, כוח מעורר. אבל לא מעבר לזה, לא משנה. אין גם, לא צריך אדם, צריך להילחם בעצבות הזאת. זה שכולם מתים, ברוך השם ככה, השם ברא, שאדם יחיה עד שנותן לו תפקיד, והתפקיד, לפי הגודל של התפקיד שהשם יטיל עליו, כך קובע לו כמה שנים יחיה. שיוכל להספיק את הייעוד והמטרה שהוטלה עליו מאת השם יתברך. זה המטרה, אבל לא בשביל להיות עצוב. אני חוזר כבית ומן הדברים שאדם חייב לזכור בעבורם המוות, כדי שלא יתבטל ואל תרפנה ידיו בעבודת השם. לא יהיה לו רפיון, אלא יהיה חזק וזריז. ותדעת שנתו מעיניו לעמול בתורה, ולהתבונן בראת השם ולתכן מידות השם. קמתי ותדעת שנתי. צריך אדם לקום ולנדוד שינה מעיניו. אפילו שאדם קשה לו, צריך לקום ולהשתדל כדי להוסיף תורה, כדי ללמוד לקרוא את כל חצות, ולעשות כמה תפילות ובקשות רחמים על הכלל ועל הפרט, אשר מי שיכול יקום, או בלילה לפני שנתו יושב, יעשה כמה מזמור או שניים, ויגיד איזה תפילה, ארבונו שלנו, תרחם על עמך ישראל, תרחם על חיל ישראל. אל שדאי שאמר לעולם הודאי, תאמר לצרותינו די, תושיענו. יגיד, יש גם תפילות כתובים, וגם מה שלא כתוב, יבקש כמו שאדם, כשמרגיש בעיה, מתחנן, כמו תינוק גמול עלי אמו, תינוק, הוא לא יודע איך, איך אומרים. אבל מה שהוא רוצה, הוא בוכה עד שאמא שלו נותנת.
נבכה ונתחנן ונבקש עד שהשם ייתן לנו. הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, אין לנו למי לפנות, רק אליו. ולהשיג מעלות היראה והבא. הנדידת השינה היא ללמוד תורה וללמוד מידות טובות ורצת השמיים, וגם להשיג מעלות היראה והבא. ולחשוב מחשבות איך יגדיל ויאדיר המצוות. לחשוב. סוחר הוא לא מסתפק בשגרה. כל הזמן מחפש מה אני יכול להביא, אז הוא מוצא איזו סחורה שעוד לא הייתה לו, הולך למרחקים להביא אותה, ומפרסם, יש לי דברים כאלה וכאלה. לא דיו שהוא מוכר מאותה סחורה ומרוויח בה, אלא על ידי ששומעים שיש לו סחורה כזאת ובאים, כבר קונים גם שאר דברים. זה החידוש שהוא מצליח להביא, מעורר את האנשים לקנות גם מהדברים שכבר ידועים. כשאדם כבר נכנס, לא מחפש ללכת כל דבר למקום, מעדיף לגמור את ה... אז גם בעבודת השם צריך לחשוב איך אני יכול לעשות כדי להרבות אותו. אדם יכול לומר, מה אני יכול לעשות? אני עובד קשה ואני קם ואני מתפלל, מה אני אעשה? ויפתור עצמו ויגיד, אנוס אני אנוס, לא יכול, אין לי זמן. אבל אם באמת יחשוב, אם באמת יחפש וידגדק, ימצא שיש לו עוד הרבה זמן. ימצא כמה זמן הוא מאבד בשיחות ותלות, כמה זמן הוא מאבד בשבת ככה לחלום, בלי תועלת, במקום זה יכול לפתוח ספר, וכן על זה הדרך. זה אמרו שפעם אחת, בא אחד התייעץ עם החכם, אמר לו, אני לומד כל יום, יש לי בערך 22 דקות, ואני לומד, ברוך השם. כך הרבה, 22 דקות, אמר לו, כן, ברוך השם. למרות הקושי ולמרות. אבל נו, אז מה הבעיה? אמר לו, אני לא יודע מה ללמוד. האם נלמד אותם 22 דקות עם הדלכה כדי לדעת מה לעשות? או ללמוד גמרא כדי להישאר עם הלימוד? אולי ללמוד פרשה, להבין את פרשת השבוע טוב. אולי זה... אמר לו, אם תשמע לעצתי, כל ה-22 דקות תלמד מוסר. תיקח מסילת ישרים, כל יום הזה. אמר לו, השם ימחל לך, כבוד הרב. לא מספיק שאני מסתפק איך למלאת חצי, אתה אומר לי, לא הלכה, לא גמרה, לא חומר. אני אבד אותם ככה במוסר. הרב לא הסביר לו כלום. אמר לו, תראה מותי. אתה באת לשאול אותי, נכון? אז אני צריך להגיד לך מה שאני מבין. זכותך לצפצף עליי. אבל אם אתה רוצה לשמוע ובאת להתייעץ, זה דעתי. תעשה מה שאתה רוצה. זה הלך, אבל באמת הרב צודק. אני שאלתי אותו, באמת הוא אדם גדול, הוא יודע. טוב, קשה עליו כקריאת ים סוף. אבל סוף סוף היה לו משמעת. עצמית, והתחיל ללמוד מוסר. בהתחלה היה לומד ונענח על איבוד הזמן שלו מוסר. לאט לאט התחיל למצוא אותם. ככה המשיך, המשיך. אחרי שנה או חצי שנה, הרב ראה אותו, שלום, שלוחה. נו, מה אתה לומד? אמר לו, הרב, אני כבר לומד שעה ביום. אמר לו, איך זה? אמר לו, המוסר שאמרת לי, גילה לי, שיש לי, אני מאבד זמן פה, מהכווה שישה. אמר לו, תמשיך, אבל לא תוריד מהמוסר. וככה המשיך והיה מתגלה לו, על ידי לימוד המוסר, התגלה לו שהוא היה מאבד המון זמן, בכל מיני דברים בטלים. המוסר עורר את ליבו, והתחיל לשים את ליבו מאיפה צריך לחטוף
זמן שהולך לאיבוד, למעט בדיבור, למעט בעיתון, למעט בכל מיני עניינים שאין להם חשיבות. זה מה שאומר פה הרב עליו השלום. ולחשוב מחשבות איך יגדיל ויאדיר מצוות, להיות לנפשו סגולה ואוצר, כעניין שנאמר חכם לב יקח מצוות. חז"ל אומרים, חטוף ואכול. חטוף, אל תחכה, כי ידע ויזכור שהימים קצרים. היום קצר, המלאכה מרובה, בעל הבית דוחק, הפועלים עצלים. כמו שאמרו רבותינו המלאכה, או הנה הביא את המשנה, היום קצר, המרובה, הפועלים עצלים, ובעל הבית דוחק. זה מה שהוא צריך אדם לדעת, שהיום קצר. מה זה היום? כל יום הוא קצר, זה נכון. אבל היום קצר גם החיים הם. אדם לא חי לעד. אדם לא חי, אחד עריך, אחד קצר, אחד בינוני, כל אחד. אבל זה חולף. אפילו מי שנקרא מאריך ימים, זה חולף. חולף ועובר במהירות הבזק. מה אדם להבל דמה, אדם חי 930 שנה. הבל בנו, באותו יום שנולד, באותו יום נפטר, אמרו חכם זה אותו דבר. בשעה שאדם מת, כבר לא מרגיש נפקה מינה, אם היה לו 900 או 2000, הולך, אז הוא מכיר את האמת שכל זה הבל. אז צריך לדעת את הדברים האלה. ועל כן ירוץ לחטוף זה כן. לזה חשוב הזמן, שיכול לעשות עוד תורה ועוד מצוות ועוד חסדים. חטוף ואכול. לא יחכה וישב בחיבוק ידיים ויגיד מה אני אעשה, מה אני יכול לעשות. פחות תירוצים ויותר מעשים. התירוצים האלה רק מרחיקים את האדם מן האמת. לא נותנים לו, והראיה, כשאדם לוקח איזה משימה, אתה רואה? לפעמים אדם יש לו מבחן. החליט לעשות בחינות. רוצה ללמוד כמו, לומדים בחינות הרבנות, בחינות לשחיטה, בחינות לדיינות, כל מיני עניין. אז באותו זמן שמתכונן, לומדים, חוזרים. אם היה כל הזמן לומד כמו אותו זמן שהוא מתכונן לבחינה, כמה זמן היה מנצל, כמה היה מספיק, כמה היה יודע. אז תמיד יעשה לעצמו איזה דבר שיזרז אותו, שיעורר אותו. וזהו זיכרון יום המוות. כשאדם ידע, לא תחשוב שתמיד אפשר. צריך השתדלות בדברים האלה, והתעוררות, והקדוש ברוך הוא עוזר הבא להיטהר, מסייעים אותו, השם מסייע, השתבח שמו לעד, מסייע ועוזר לאין קץ ואין גבול. צריכים להשתדל בזה מאוד, לנצל. רבותיי, באמת אנחנו רואים דברים קשים עוברים על עם ישראל ועל ארץ ישראל. היום כבר יש התעוררות, כמה עמים, מדינות שחשבנו שהם כבר למדו לקח מאז שהייתה השואה, הם מדברים נגד אנטישמיות, והיום הם קמים ברחמנא ליצלן, בשנאה נוראה, ומשתלחים בעם ישראל. לא רק אלה שבארץ, גם אלה שגרים אצלם, ברדיפות, בהפגנות, בסכנות, השם יצילנו, השם יצילנו מידה. לא רק אלה שנמצאים איתם מלחמה, שהם לא שקטים וירושעים, קיים נגרש. כל היום זועפים, כל היום מחדשים, לא אכפת להם. אם לא שופכים דם, אין להם מנוחה, מנוחת הנפש. כל המאוויים שהם, הם נבראו ככה. אבל השנאה שלהם אלינו היא שנאה קבועה, ואין לנו שום דבר לעשות נגד זה.
רק דבר אחד. הרבה היו טועים והיו אומרים למה שונים אותנו הגויים, בגלל שאנחנו פורשים בדלים מהם, לא הולכים בדרך שלהם, לא אוכלים איתם, לא מתחתנים איתם, לא חוגגים את החגים שלהם. אומרים, אתם אשמים. אבל זה שטות. זה שטות מוחלטת. הלא תראו, המקום שבו היו הרבה יהודים שניסו להיות כמו הגויים. הרפורמים שהתחילו, התחילו בגרמניה. התחלה שהרפורמה הייתה שם. והם הגיעו למצב, לא רק חילול שבת, הם והרבנים שלהם שקוראים להם והרבניות שלהם, כל הגיהנם הזה, התחילו אז הרפורמים, לא שבת, לא מועד, לא כשרות. לא. היו קבוצות של רפורמים שאפילו העבירו את השבת ליום ראשון. כדי להידמות, אבל מה ההבדל? יום בשבוע, יום ראשון כמו כל הגויים, כמו הנוצרים. לא הניחו דבר, היה רואים הנוצרים, יש להם בכנסייה עוגה ונשים שרות, גם הם עשו. ראו כל מיני דברים שלא יש, גם לחתן, גם היום יש הרבה מהם חתנים, אלא הרפורמים חתנים גויים עם, עם יהודיות ויהודים עם גויות. כולם מותרים לכם, רחמנא ליצלן. אז שם בגרמניה זה התחיל. נו, אז הם נדמו, ידמו בכל מעשיהם לגויים. התיידדו איתם, היו משכילים גדולים. וישבו איתם במקומות של הלימודים שלהם. והיו אפילו שהתחתנו איתם. חשבו, הנה עכשיו אנחנו רגועים, אף אחד, אם יאמר לך מה תעשה, ויאמר לך תפעל, השקט וביטחה ותשקוט הארץ. איפה התחילה כל השואה? לא רק התחילה, מי עשה כל השואה? אותם משכילים, אותו עם המשכיל ביותר, אותו עם המלומד ביותר, אותו העם היה שם המרכז של המדע, ושל החוכמה כביכול של הגוי. זה גרמניה. ומשם התפוצצה כל הפצצה הנוראה הזאת שנקראת שואה, שלא הייתה דוגמה באח בעולם, בכל ימות עולם. אז זו התשובה, שנהיה כמותם ירצו אותנו. רואים, ואז כשהם עשו את השואה, הרשעים האלה עם החשמה, היו מחפשים אפילו אלה שכבר אם הסבא שלו היה יהודי והסבתא היו חפשים, גם הוא לוקחים אותו לגטאות. חיפשו, לא רצו להשאיר. הם נכנס להם בראש, הכניסו לעצמם. הדם העירי, הדם שלהם הוא דם כחול, הוא דם מיוחד. אז מי שיש בו דם יהודי, אחמנא ליצלן. וככה הגיעו לשנאה תהומית ולמעשים כאלה. הנה גם היום, גם היום אותה גברת בשינוי הדלת ובלי שינוי. יותר גרועים באיזה שנאה, באיזה קנאה, באיזה טירוף. אז מה יש לנו לעשות? אנחנו יש לנו רק דבר אחד. אלה ברכב ואלה בסוסים. ואנחנו בשם השם אלוהינו נזכיר. אנחנו לא שלא נעשה השתדלות, צריך השתדלות. וברכתיך בכל אשר תעשה. גם דוד המלך עשה צבא, והיה לו צבא, והיו יוצאים במניין וחוזרים במניין, כי היו כולם צדיקים. והשם ישמור גם החיילים שלנו, גם הם מצדיקים, הולכים במסירות, השם יחזיר אותם בריאים ושלמים. אבל צריך לדעת שזה לבד, צריכים הרבה תפילות, והרבה תורה, והרבה קדושה, והרבה טהרה. ובפרט בעניינים של זימה, רחמנא ליצלן, אלוהיהם של אלה, שונא זימה הוא. מה יעצו ברק ובלעם? מה לא עשו? מה לא השתדלו?
מכאן לכאן, אתם קוראים בפרשה דברים מפורשים. בני לי בזה שבעה מזבחות, ועלה לי בזה שבעה פרים, שבעה אלים. מעלה, זה כלום. הולך, אמר, בוא, אני אקח אותך שם, תראה אפס קצהו. עוד פעם, תבנה לי פה שבעה מזבחות, תעלה שבעה פרים. ועוד פעם, וקסמים. בלק היה הקוסם הכי גדול, ובלעם נביא הגויים הכי גדול. ושניהם חברו יחד, הצד השווה זה שנאת ישראל שאין כדוגמתה. ויעלו חרס בידם. כלום לא יכלו לנגוע אפילו בסערה של יהודים. אפילו להוציא מילה לא טובה ליהודים לא יכלו. אמר לו, קשחו אתה לא תוכל. אוי לו, הראה לו כבר איך שהאתון שלו ראתה והוא לא ראה. אמר, אתה אומר, יודע דעת עליון? דעת אתונך אתה לא יודע. חמור חמורתיים, אתה אומר, יודע דעת עליון? ועכשיו אמר לו, הנה החרב, אתה אומר, רוצה להרוג אותה. אם היא לא הייתה עומת, הייתי הורג אותך, ואותה חייתי. לפני שהלך כבר הכין אותו שאין, אין לו איך לזוז. הנבואות הכי טובות שעם ישראל נאמרו על ידו, בעל כורחו יספר שבחו. לא מרצונו הטוב. בעל כורחו, חייב, צריך לדבר. כל זה לא עזר. עד שבלק היה צועק, אולי לקוב, אויבי לקחתיך, והנה ברכת ברך שלוש פעמים. אמרתי לך, בדך, בדך, אכן מנעך השם. אתה לכם קומך, תעזוב אותה. אמר לו בבלעם, אני אגיד לך את אשר יעשה העם הזה. ואז אני אתן לך עצה. תנסה אולי. אמר לו, כן, מה עצה? אמר לו, העצה היא, תפקירו את הבנות שלכם. תקראו לבני ישראל, תפקירו את הבנות, תנו להם יין לשתות, כדי שלעורר בהם את האבות, והבנות כך וכך, והם עשו את זה, אפילו המלאכים שלהם שהיו, הפקירו בנותיהם. מיד ויהיו המתים במגפה, רחמנא ליצלן. 24,000 ברגע אחד, בשנייה. וזה עוד בחסד שפנחס קינה לקינת השם. והתורה מעידה עליו, בקנאו את קינתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי. שמע מינה, אם לא המעשה שעשה פנחס במסירות נפש גדולה, חס ושלום היה כליה, לא היה נשאר שריד ופליט. וקנוי קינתי ולא חיליתי את בני ישראל. השם ישמע. אלוהיהם של אלה שונאי זימה הוא לא יכול לסבור. צריך להיזהר מאוד. יש כמה דברים, אני כואב לי שבקצה המחנה שלנו, של שומרי התורה, בשוליים, יש כמה שהתחילו להתיר לעצמם. חושבים שללכת עם אישה פנויה, זה לא נורא. ויש איזה רשע שכתב להם שמותה פליגש, לא יובי השם סלוח לו, על מה שהוא עשה, הורס. יש איסורים דהורייתא, לפי הרמב״ם ולפי כל הפוסקים. מכניסים טומאה, רוצים להרוס את העם מבפנים. גם המעט הזה שלומדים תורה רוצים להכניס להם. ללמד עם זה, זה עצות של בלעם הרשע, לא פחות ולא יותר. ועוד המעשים האחרים. כל זה גורם שהשכינה מסתלקת. זה הפירוש אלוהיהם של אלה שונאי זימה. השכינה מסתלקת. כשהשכינה חס ושלום מסתלקת, אז אין הגנה ואין שמירה. מי שומר את עם ישראל? שומר ישראל, זה הקדוש, השם שומריך, השם ציל לך על יד מנך. הוא השומר, ואם השם לא ישמור עיר, שב שחד שומר, שום שומר לא יכול לעזור. אז אנחנו מתפלאים איך נכנסו, איפה הצבא, מדברים, קשקשים, זה אומר זה השם, וזה אומר זה, כל הבל וריק, לא מעניין אותנו כל הדברים האלה.
אנחנו מעניין אותנו לדעת דבר פשוט. הכל בא מאת השם, והשם נתן לנו לפי המעשים שלנו. אם השם נתן את זה, חייבים להתעורר. חייבים, אם רואה אדם, גמרא מפורשת, אם רואה אדם שיסורים באים עליו, יפשפש במעשה. ואמרי לה, ימשמש במעשה. אם רואים שיש יסורים, זה לא רק יסורים. רחמנא ליצלן מה שעשו. מכל הסוגים, באיזה חזריות, ועדיין אנחנו סובלים, ועדיין מידת הדין מתוחה. אז מה צריך לעשות? לפשפש מעשה. בפרט בדבר הזה, שהוא מרחיק את השכינה. ובפירוש נאמר על המלחמה בתורה, פרשת כי תצא. כי תצא מחנה עליך ונשמרת מכל דבר רע. כשאתה יוצא מחנה להילחם ונשמרת, מה ואם אין מלחמה לא צריך להישמר? אומר רש"י בשם חז"ל, שהשטן מקטרג בשעת הסכנה. וגם מקום קרוב לסכנה, השטן מקטרג. ואז מה? צריך שמירה עוד יותר, זהירות עוד יותר, לקדש את עצמו גם במותר לו, לקדש גם את החולין. קל וחומר לא להתאמות ותאומות שזימה רחמנא ליצלן. מי יודע, האדם שעושה עבירות האלה, מי יודע מה הוא גורם לחיילים שיפלו, מי יודע. אדם שהולך לעבירות כאלה, מי יודע מה הוא גורם. הוא מוציא שכינה מישראל. הוא מוציא סייעתא דשמיא מישראל. כשאין שכינה, ודאי אין סייעתא דשמיא. מימיננו מיכאל, משמאלנו גבריאל, וראשנו שכינת אל. כל זה עם מזימה, מיכאל בורח, גבריאל בורח, והשכינה גם כן. וזה אמר, ולא יראה בך ערבת דבר, ושב מאחריך. כשיש ערבת דבר, ושב, השכינה מסתלקת, שב מאחריך. יש יותר מפורש מזה, יש יותר ברור מזה. למה אנחנו מחכים? צריך שמירה וזהירות. ברוך השם, בני תורה נזהרים, לומדים הלכות טהרה, ומתרחקים בשעה צריך להתרחק, ונזהרים כל הזהירויות שצריך, כל המצוות. ואיך נעשה עצמנו חס ושלום? אפקר נהיה לעג וחלס בעיני שונאינו, שיצחקו עלינו ויאמרו, מה הם אומרים? הם אומרים, הם מתפללים. אני לא רוצה לדבר על הדברים האלה, אנחנו יודעים בדיוק מה זה, הם גם יודעים את האמת. הם יודעים טוב מאוד, כל הגויים, הסונים הכי יודעים שהברכה זה אצל היהודים, והכללה שהיהודים היא כללה, הם כולם יודעים את זה. רק הם רוצים לפייר עצמם. התפילות שלנו והתורה שלנו, אבל צריך שיהיה בטהרה. שם יעשה מען תינוקות שבית רבן, יושיע את עמך וברך את נחלתך, וראים ונשים עד העולמי, שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד ושלמה, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה, את אשר ישנו פה, וכל השומעים בכל ברמה ובכל אתר ואתר, השם ישמורכם ויגן בעדכם, ותהי שכינת אל על ראשכם, ולא תסור מאיתנו שכינתו והגנתו של הקדוש ברוך הוא. וכמו שפרס ענני כבוד על עם ישראל והוציאו אותם מרצם, כי נפרוס עלינו עננים בעברת חסדו, ועל חיילינו יגן עליהם, וישים שכינתו על ראשם, ויחזרו בריאים ושלימים, והפיצועים יתרפאו, וייתן כוח למשפחות שאיבדו את יקיריהם, שים נחמה בליבם, ותזכו לגדל מנכם ולותכם לתורה ומצוות ולחופה ולמעשים טובים. אדוני אלוהי אבותיכם, יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, ובא לציון גואל ונאמר אמן. Thank you.
ויתקדש שמי רבה. אמן.